איזה בוקר יפה. טבע, בציר, ענבים. עוד מעט יהיה גם יין. זה הכרם האורגני שלנו, זן בשם מרלו. הזנים העיקריים שאנחנו מגדלים בזנים האדומים שחורים זה קברנה סוביניון, שיראז ומרלו, ובזנים הלבנים זה שרדונה וזן שנקרא ויוניה. כשאנחנו מדברים על זנים של ענבים, אנחנו מדברים רק על זנים שקשורים לעולם היין או בכלל גם על ענבים למאכל? מנבי מאכל זה שיטה שונה של גידול, זה זנים שונים. הייחוד הוא שרוב הזנים מגיעים מצרפת. כמה פעמים בשנה אתם עושים בציר? בציר זה משהו שקורה פעם בשנה, בתקופת הקיץ. בגיל 28, אגרונום יין. מה זה? מה זה? זה, האמת שזה חלום. לגדל ענבים ליין, זה בעצם לגדל יין. זה דבר שהוא מאוד אישי. בוא אני אראה לך את אופן הגידול של הענב. הענבים גדלים על הגזעים של הגפן. אנחנו היום אחרי בציר. אפשר לראות ש... האשכול גדל כאן, בוצרים בציר ידני לתוך דולבים. אתה יכול לטעום את הענבים, להריש כמה דברים מאוד בולטים בענבי יין. הענב הוא מאוד מתוק, הרבה יותר מענבי מאכל. זה קצת מהמם את החמיצות שגם היא גבוהה יותר. הענבים האלה גם עם חרצנים, שהוא שונה מענבי מאכל. ועכשיו אנחנו ניסה לראות איך אנחנו קולטים את הענבים ביקב עצמו. אז הנה, הגענו ליקב עכשיו. מה שקורה כאן זה הקליטה של הענבים. מרגע הבציר ועד הרגע שהענבים מגיעים ליקב, הענבים נבצרים לתוך דולבים. מחלי פלסטיק גדולים מועברים על גבי המסוע, כמו שאפשר לראות כאן, כלפי מעלה, למכשיר השלישי שהתפקיד שלו הוא כפול. הוא גם להפריד את השדרה מהגרגירים, מהענב עצמו, וגם לרסק את הענבים, או יותר נכון לפצח אותם, בלי לפגוע בחרצנים שנמצאים בפנים. אז מה השלב הבא? מכאן מה שקורה זה בעצם אחריות מועברת לגיל. גיל שצברג שהוא היינן של היקב. אחרי שהענבים הופרדו מהשדרות ונכנסים לתוך המיכל, השמרים לוקחים את הסוכר שבענבים והופכים אותו לאלכוהול ול-CO2. הבועות האלה שרואים זה בעצם CO2 שיוצא תוך כדי התסיסה, והשמרים מתחילים לעבוד, היין תוסס. אבל כבר בשלב הזה יש כבר די הרבה אלכוהול, אז צריך מאוד להיזהר עם זה. אחרי שהיין גמר לתסוס, הפרדנו את הקליפות מהיין, עכשיו יש לנו יין נקי וצלול, מורידים את היין לחביות למרתף, ואנחנו נרד למטה ונראה מה קורה שם. כמה יש משמעות לעץ? תמיד אומרים סוגי עץ. המון, המון משמעות. כל סוג של עץ יכול להתאים לסוג אחר של יין. העבודה של היינן זה לבחור את הסוג עץ המתאים. כמה זמן היין נשאר בחבית? בחבית היין הזה נשאר בין 18 ל-24 חודש. חלק ביינות גם 36 חודש. מה קורה עם אנשים שמאוד רוצים לאהוב יין, אבל פשוט לא טעים להם? תראה, מי שלא טעים לו... אין מה לעשות, אם הוא לא רוצה ללמוד לאהוב את זה, אז באמת כנראה זה לא בשבילו. אבל יין זה כזה דבר סקסי ומושך. מעט מאוד אנשים לא נופלים בתוך המלכודת הזאת. כבר בתהילים יש את יין ישמח לבב אנוש. אתה עושה מוצר שעושה אנשים שמחים, מה יכול יותר יפה מזה? פה אנחנו רואים בקבוקים מלאים ביין. הבקבוקים האלה בוקבקו לא מזמן, לפני כמה חודשים. אנחנו מורידים את היין חזרה למרתף, לאותם תנאים שממנו הוא יצא, מהחביות, נותנים לו לנוח כמה חודשים, שירגע, יתרגל לבית החדש שלו. זהו, מפה בעצם אפשר לעלות למעלה למרכז מבקרים ולשבת ולטעום את היין, את המוצר המוגמר. זהו, ברוכים הבאים למרכז המבקרים של יקב המפורה. אנחנו מסתכלים על היין בכוס, אנחנו מגלגלים את היין בכוס, מריחים. תגיד, אתם יושבים עם אישה, עם חברים, הולכים לאיזה מסעדה. אתה גם עושה ככה את השקשוקים האלה? לא. זה כשעושים טעימה מקצועית וצריך לעשות הערכה של יין. אחרי הכל, יין זה משקה, צריך לשתות וליהנות, ו...
ואין מומחים ביין. יש או טעים לי או לא טעים לי. שיהיה לחיים. לחיים.